יש לכם חנות או אתר אונליין לתכשיטים? יש לנו הצעה עבורכם. חברת סילבר ישראל בע"מ מספקת שירות ייחודי וחדשני בתחום. מדובר בשירות סינכרון אוטומטי בין המלאי שלנו לבין האתר שלכם, כך שתוכלו להציע ללקוחותיכם מגוון מוצרים מבלי להחזיק מלאי גדול ויקר. זה חוסך לכם עלויות מלאי גבוהות ונותן לכם גמישות מלאה לשנות ולהתאים את ההיצע בהתאם לביקושים, ואת רמת הרווחיות אתם מגדירים מראש. איך זה עובד בפועל? בוחרים אילו מוצרים להוסיף מהקטלוג שלנו, והם מסונכרנים לאתר שלכם כולל תמונות מקצועיות ומלאי. כשמתבצעת הזמנה, אנחנו דואגים לכל השאר. אוספים את המוצר מהמלאי הפיזי שלנו, אורזים ושולחים ישירות ללקוח שלכם תוך 1 עד 3 ימי עסקים בלבד. למי זה מיועד? לעסקים עם ניסיון במחירות באונליין, המעוניינים לחסוך לעצמם התעסקות מיותרת עם ניהול המלאי, הקמה, צילום, העלאת מוצרים חדשים, אריזה ושילוח. הפתרון שלנו יכול להקל משמעותית על העומס הזה ולאפשר לכם להתפנות לצמיחה והרחבת העסק. חושבים שזה רלוונטי? יש לכם שאלות? לבדיקת התאמה השאירו פרטים כאן למטה ונדבר. יש לכם חנות או אתר אונליין לתכשיטים? יש לנו הצעה עבורכם. חברת סילבר ישראל בע"מ מספקת שירות ייחודי וחדשני בתחום. מדובר בשירות סינכרון אוטומטי בין המלאי שלנו לבין האתר שלכם, כך שתוכלו להציע ללקוחותיכם מגוון מוצרים מבלי להחזיק מלאי גדול ויקר. זה חוסך לכם עלויות מלאי גבוהות ונותן לכם גמישות מלאה לשנות ולהתאים את ההיצע בהתאם לביקושים, ואת רמת הרווחיות אתם מגדירים מראש. איך זה עובד בפועל? בוחרים אילו מוצרים להוסיף מהקטלוג שלנו, והם מסונכרנים לאתר שלכם כולל תמונות מקצועיות ומלאי. כשמתבצעת הזמנה, אנחנו דואגים לכל השאר. אוספים את המוצר מהמלאי הפיזי שלנו, אורזים ושולחים ישירות ללקוח שלכם תוך 1 עד 3 ימי עסקים בלבד. למי זה מיועד? לעסקים עם ניסיון במחירות באונליין, המעוניינים לחסוך לעצמם התעסקות מיותרת עם ניהול המלאי, הקמה, צילום, העלאת מוצרים חדשים, אריזה ושילוח. הפתרון שלנו יכול להקל משמעותית על העומס הזה ולאפשר לכם להתפנות לצמיחה והרחבת העסק. חושבים שזה רלוונטי? יש לכם שאלות? לבדיקת התאמה השאירו פרטים כאן למטה ונדבר.